אני חסן סנע מלקיה. אני מהעמותה לשיפור מעמד האישה הבדואית בתוך לקיה, העמותה הראשונה בנגב. ואני מבין ארבע בנות שיזמו את הארגון אז שהייתי בגיל 16. ומשנת 86 אני ממשיכה עד היום. וממשיכה, ניהלתי את העמותה כשנתיים. היום אני אחראית על המנהיגות הצעירה בתוך העמותה. ואני ממשיכה, כן. ובגלל שזו היוזמה שלי ושל החברות שלי, לא יוזמה למישהו מבחוץ, ואני מאמינה בכל שינוי שאני באה לעשות, ואני ממשיכה. אפילו שהחברה היא מתנגדת אליי כחסן, כבחורה רווקה, והיא יוצאת לאן שהיא רוצה, והיא מובילה, ועושה את זה ועושה את זה, אז רוצים להחזיר אותי לאחורה, להחזיר אותי לבית, להיות במקום סגור, אבל לא נותנת לאף אחד שיחזור אותי ויסגור על חסן. תראי, אני רוצה לכל הקהילה שלי, הקהילה הערבייה פה בנגב, שיסתכלו לאישה כמו הגבר, שיסתכלו לבחורה כמו האח שלה, שהאימא ואבא יסתכלו לבן ובת אותו דבר.